שידור 932, חלק מצקח 401, אנחנו נמצאים כרגע מעל פיר שנמצא בתוך חדר ילדים. אנחנו נמצאים בממפי שבורה, במעלה סריקות, באחד המבנים, ומזיזים תחת המיטות של הילדים. מזוהים פה פיר שבתוכו נמצא המלאך רב, גם קלאצ'ים, גם תחמושת, גם ציוד רפואי, ושוב הכל נמצא בתוך חדר ילדים שנראה על פניו הכי תמים.